בנגב ייבחן העם בישראל. יותר מ-50 שנה אחרי הכרזתו של בן גוריון, החזון ממשיך לצבור תאוצה. הנגב בתנופה מתמשכת של צמיחה ופיתוח. מתיישבים חדשים מצטרפים, פרויקטים נפתחים ותנופת הבנייה מתקדמת. מפעלים ויזמויות צומחים יחד. מוסדות חינוך מוקמים, פעילויות פנאי ותרבות מתרחבים. מוקמות תשתיות חדשות במגוון תחומים המציאות נגב אטרקטיבי מתמיד. בלב עשייה זו פועלת מועצה אזורית בני שמעון, כמובילה של תהליכי הצמיחה והפיתוח. 13 יישובים כפריים, קהילתיים ומיוחדים, שטחי חקלאות, יערות, בשטחים פתוחים המציעים מגוון אפשרויות, איכות חיים ושלל הזדמנויות. היסטוריה ציונית חלוצית שהחלה בעליית 11 הנקודות לפני כ-70 שנה קבעה עובדות בשטח ומהווה בסיס תשתיתי וערכי לפריחת המועצה כיום. לאורך השנים, חשיבה לטווח ארוך, התמדה ועבודה קשה יצרו קרקע פוריה ואטרקטיבית לצמיחה מתמדת ומשיכה של הון אנושי והזדמנויות עסקיות, חברתיות ותרבותיות. כיום, הנתונים מדברים בעד עצמם. בשנים האחרונות הכפילה המועצה את מספר מתיישביה ומכילה כיום כ-10,000 תושבים. 3 בתי ספר יסודיים ותיכון מבואות הנגב, אשר נבנה מחדש במטרה לקלוט עוד תלמידים רבים ולתת מענה גם בכיתות עם צרכים מיוחדים. הקמת פארקים ואזורי תעשייה, פתיחת מועדונים ומרכזים חברתיים, מייצים את תנופת הצמיחה הכלכלית, החברתית, התרבותית והקהילתית. השקעה בפיתוח ובמחקר חקלאי, תעשיות ברות קיימה מתקדמות למחזור ואנרגיה מתחדשת, מקדמים את השמירה על הסביבה וניצול יעיל של המשאבים הקיימים. הקמת מתחמים תיירותיים מפתחים מגוון פעילויות חינוכיות. לוח האירועים הגדוש מבסס חיי תרבות עשירים לכלל הגילאים, מאירועי ספורט, הצגות, מועדון זמר, הופעות, הרצאות ועד הרכבים מוזיקליים צעירים. שיתופי פעולה עם רשויות נוספות מובילים לקידום החדשנות והיזמות ומושכים הזדמנויות חדשות. בני שמעון חרתה על דגלה להיות קהילה של קהילות, אשר שמה כדגש את הדיאלוג המתמשך עם כלל התושבים, היישובים והסביבה. צוות המועצה עובד לילות כימים מתוך תחושת שליחות ואמונה בפיתוח הנגב וקידום החזון, ומתוך רצון לייצר עתיד מבטיח, אופק כלכלי, תשתית חינוכית ומרכזי תרבות, בילוי ופנאי. מועצה שרואה עתיד משותף, מקדמת רוח חלוצית, יזמית, צומחת ומניעה שינוי בחברה הישראלית. אנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לדרך חדשה, להניע את המשפחה, להיות חלק מקהילה ולקחת חלק במהפכה.